כל המילים שיצאו מגדרן בימים של גאון ויגון ותקווה שתי מילים יש פשוטות איומות מכולן שתי מילים נוראות הוא היה נער חמד, הוא היה מטולטל, הוא היה משחק כדורגל וסל. אבל כשאמרו לו לצאת, הוא יצא, ועכשיו הוא היה, הוא היה. הוא היה לסיירת, הלב הרוטט, על נשק למדבר, בעוד אין לו יוטט. מבאר החיים לא שתה לי רוויה, ועכשיו הוא היה, הוא היה. מול אש ואופרת הנער צעד, ומול נוגה האש אל בריתנו קרת. כך הופכים נערים כמותו אגדה כי עכשיו הוא היה, הוא היה. מכל המילים שיצאו מגדרן בימים של גאון ויגון ותקווה שתי מילים יש פשוטות, איומות מכולן, שתי מילים נוראות.